למה זה הפך להיות בושה להיות ליהודי? לא מבין. למה יהודי מתבייש ביהדות שלו? למה אתה מתבייש לברך? עזוב, אני לא אברך. חברים שלי יראו אותי איזה פדיחה שלא יגידו שאני נגנבתי. כשאבא שלך ימות אתה תיגנב אח שלי? ככה אתה אומר, כשאבא שלך ימות אתה תברך, נכון, בשבעה? מה קרה לך, בטח, אני אגיד קדיש. אז מה, מותר להיגנב שמתים? כנראה שיש הלכה כזאת שמתים, אז מותר להיגנב. כשאבא שלך חלילה ילך לבית עולמו, לא רק שאתה תברך, גם חברים שלך שיבואו יתביישו ויברכו. למה? כי כשמישהו מת פתאום יש אלוקים, וכשחיים אז אין אלוקים? לא הבנתי. למה ביום כיפור פתאום יש אלוקים? למה כשמישהו מת פתאום יש אלוקים? למה בבר מצווה פתאום מגיעים לבית כנסת ויש אלוקים? למה בהשכרה פתאום יש אלוקים? לא הבנתי, לא מבין את המושגים הללו. להגיד לכם את האמת, לא מצליח לקלוט בשכל הדל והקטן שלי, למה בני אדם משחקים זיגזג? הלו, תתרומם, וכן תעשו, כמו שבונים בבית המקדש, את כל הכלים, תבנה בעצמך את כל הכלים שיש בך. הכלים שלנו זה המידות שלנו. תבנה את הכלים, תבנה את המידות. כל מידה ומידה לבנות אותה בצורה החלטית ואמיתית. אם זה הקנאה, ואם זה השנאה, ואם זה התחרות, ואם זה הגאווה, הכל מרומז בפסוקים הללו. הכל. צריכים לעבוד. וכשעובדים רבותיי משיגים מקדש, ועם ישראל הצליחו לבנות מקדש. עם מה? עם הרבה התלהבות. עם הרבה רצון. והם עשו עוד יותר ממה שביקשו מהם. משה רבנו היה צריך להכריז, איש ואישה אל יעשו עוד למלאכת הקודש. בואי נה, מרבים העם מידי המלאכה. וואו! התלהבות. כשיש התלהבות, רבותיי, מגיעים לתוצאות. כשיש לב, מגיעים לתוצאות. כשאין לב, לא מגיעים לשום דבר. חייבים, רבותיי, לנסוק. חייבים לעלות. איך עולים? על ידי שאני מעריך את מה שיש לי. על ידי שאני מעריך את עבודת השם. על ידי שאני, ויקחו לי תרומה. קח אותי אליך, לשמי. קח את השם, כשמי נקרא בקרבו. קח את השם הזה אליך. תחרות על בשרך, על מוכחה. תחרות את שם השם, י' ק' ו' ק'. שיביתי השם לנגדי תמיד, כי ממיני בעלי מות. אין זוזה. כל מה שאני עושה בחיים שלי, אני זוכר את השם מול העיניים שלי. אני לא מתפתל לאנשים. אנשים יבואו, יגידו לי, בוא תחתה. אני אגיד להם, אני ישר אזכר בשמו של הקדוש ברוך הוא, מה אני אשמע בקולו ואמרות באבא שלי? בזה שנותן לי חיים, בזה שנותן לי פרנסה, בזה שנותן לי בריאות, בזה שנותן לי ילדים, בזה שאני עתיד לפגוש אותו אחרי 120, והוא הולך לשאול אותי שאלות קשות מאוד, מה עשיתי בחיים שלי? מה אני אגיד לו? מה יחלה אל אבי והנער איננו איתי? מה אני הולך לספר לו? וישוב ראובן אל הבור, וירא כי אין יוסף בבור, ויקרע את בגדיו. פעם שמעתי פירוש נפלא, וישוב ראובן אל הבור. רבותי, אדם אחרי מותו, כתוב בחז"ל, שכל 7 ימים הנפש של האדם הולכת מהבית לקבר, מהקבר לבית. המת נמצא בבית. הולך, בא, הולך, בא. וישוב ראובן אל הבור. רבותי, אחרי 120 האדם חוזר אל הבור. וירא כי אין יוסף בבור, הוא רואה שבבור אחרי המוות אין יוסף, אי אפשר להוסיף אפילו עוד מצווה אחת, ויקרא את בגדיו. אי אפשר יותר. נגמר. יש לנו הזדמנות פז, חברים, הזדמנות פז למלא את עצמנו בתורה, ביראת שמיים תורה, בעבודת השם, בדרך ארץ, במידות שבין אדם לחברו, בחסד, בהארת פנים לזולת. במה לא? מתקרבים עכשיו חגים מלאים במצוות. זכר למחצית השקל, מתנות לאביונים, קמחא דפסחא. וואו, צריך להכניס ידיים לכיסים, זה מתחיל להיות קשה. בוא נה, הדתיים האלה קודם יש להם הלכה אחרת עם כסף, בוא הולך פה. ואתה חושב שהדתיים בעצמם לא משלמים? והרבנים לא מוציאים? מה אתה, אברכים מוציאים? תאמין לי, משלמים, עם קצת כסף שלהם משלמים. מה, אתה חושב שנים אני מצדקה? לא חמוד שלי. ונתנו, ונתנו. תקרא את המילה ונתנו מההתחלה לסוף, מהסוף להתחלה, אותו דבר. ונתנו, ונתנו. אתה נותן, זה הלוך וחזור. זה יוצא, זה נכנס חזרה. לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. תלמד כלל. הוא צדקה תרומם גוי גדולה, צדקה שמרוממת מזלו של אדם.